מזהים? רק בלי קצב, בלי... בראשית ברק ומהווה דקה ממלא וסופר את כל אשר נמצא כאן וגם שם באותה הוויה לא שגעתי מעולם ועד העולם היה עובר ויהיה בלי רשת בלי תכלית מגיעים מראשית הרבית לפי התוכנית מסתכל באור איתה וברא על מה נעזרה בעולמות התחתונים מתאווה אז את עצמו נשאר חלק עם רשימות ולתוכו רואים בקו לאורות נקבתו הצילום בריאה יצירה ועשייה הבאת העולם כך ברצונו מהכוח אל הפועל מעילה לאלמון הילה את כוח הגבול בתוך הכתיבה מוכח המציאות שעצמו פה מציאותו הבוחר בעמו באהבה בחרות והוא אלי וחגוני וזוכם לי בעצר והוא ניסי ומנופלים מנגנסים ביום אחד בידו גיחוכים ועת נשחרר העירה ויציע שם לי ולא אלה הנה זה מה שיחדה האמת תהיה ברורה לעיני כל יתגלה כל דממה דקה הרי אלה מעלה ונתזה מלכותך אותך בעצמך נביש ונראה על אלה כל שלך לפניך נשתה ובאמת תתנשך רבים רעים בנפלה עולם העד יחודו שם פירוש וזה כשהיה הוא שיהיה וזה מה שהבטיח זה שיקרה נחלתו לא יעזור כי לא יתנו את השם אפור ואחרי כל החספון זה גמור אז תראה